שם על האדמה ההיא רצו למחוק אותנו מהעולם, ולא הצליחו. יש לנו מדינה, יש לנו צבא, אחד הטובים בעולם. זה הניצחון הענק שלי. היה לנו בית חם, אוהב, בית דתי, היינו הולכים לבית כנסת, האחים שלי למדו בחדר, לא תמיד השגנו אוכל כשר, ותמיד הייתה בעיה גדולה, והרבה פעמים לא היה בשר או מה, קנו בשר לא כשר, אמא הייתה מרימה את המפה מהשולחן, ושמה נייר, היינו אוכלים, וכאילו לא קרה כלום. אנחנו גרנו ברחוב הראשי, כל מי שהלך לבית כנסת וכל מי שחזר מהבית כנסת, תמיד עבר את הבית שלנו. תמיד היה שולחן ארוך עם המון דברים טובים. איך אנחנו התרחצנו? שניים בגיגית קטנה של מים. למה 2? כי 1 זה מעט מאוד מים. 6 ילדים, סבתא, זוג הורים, כמה מים אפשר לחמם. אין חשמל, אין גז. בתוך התנור הענק הזה שקראו לו פריפצ'יק, היו מחממים את המים, היו מבשלים, היו אופים. ולמעלה היו ספסלים בנויים מלבנים, שאפשר היה לשבת בחורף להתחמם שם. אנחנו ישנו 2 ו3 במיטה אחת. כי כשהגיעו אורחים, לא היה איפה לרח אותם. אתם מלכים ונסיכים ומה לא, יש לכם חדר לבד, המים נשפכים שאתם רוצים להתקלח, הולכים לסופר, יש הכל. אצלנו לא היה כלום. אמא הייתה צריכה לעשות את האטריות, את הפתיתים, את הלחם, את החמה, את הגבינה, הכל. האוכל של אמא, ביום שישי היינו כולנו רחוצים, מרוחים בנפט, ואני אהבתי את הריח הזה. זה היה בשבילי כמו בושם הכי טוב. נפט, כי היינו מלאי קינים. מחכים לאוכל של אמא, והריחות האלה, והרבה פעמים אני עוברת פה ברחוב, ואני מרגישה ריח של אוכל, ואני אומרת, זה בדיוק הריח שאמא הייתה מבשלת. אני עומדת כמה דקות ומריחה להיזכר בריח של האוכל של אמא. אלה הזיכרונות שנשארו לי. אני לעולם לא הלכתי לישון בלי שאמא לקחה אותי על הידיים ושכבה לידי במיטה ושרה לי שיר ביידיש, הרדמי ילדה שלי. ביידיש זה שלוף אין מיין קינד. הרדמי ילדה שלי. נולדתי ב-1935 בפולין, בעיירה ששמה סטפן. היום זה אוקראינה, למשפחה בת 6 ילדים, 3 בנים, 3 בנות. אני הקטנה בין כולם. סבתא גרה איתנו, את שמה אני לא יודעת. היינו בית דתי מאוד. לאבא היו 4 אחים בארצות הברית, וכששמעו שישנה, היטלר מתחיל להרוג את היהודים, הם שלחו לנו ניירות שניסה לאמריקה. הכל היה מוכן, כל ילד קיבל שקית קטנה עם כנראה בגדים להחלפה או מה, והגיעה עגלה לקחת אותנו לנמל. כולנו עלינו על עגלה, סבתא עוד לא, והיא אומרת, ילדים, אתם תיסעו, אני נשארת פה. אני לא נוסעת לאמריקה, שם מכריחים את היהודים לעבוד בחגים, בשבתות, אני נשארת פה. כמובן שהילדים של סבתא לא ישאירו את סבתא לבד, כולם ירדו מהעגלה ונשארנו כולנו בבית. אבא היה כל הזמן מתעניין מה קורה, איפה כבר היטלר הגיע, איפה כבשו, והוא שמע שהם מתקרבים לכיוון הסביבה שלנו, והוא אמר לכולם, בואו נברח מהבית, היטלר מתחיל להגיע לכיוון שלנו. הם לא רצו לעזוב את הבית, אבא לקח אותי, את 2 הבנים הגדולים, האחים שלי, גייסו אותם לצבא.
נשארנו 4 ילדים בבית, לקח את 4 הילדים, את אמא, וברחנו מהבית. הם לא רצו לברוח יחד איתנו. אנחנו הצלחנו להסתתר בשדות כמה ימים, אבל אנחנו צמאים ורעבים ואין כלום. אבא הלך לחפש אוכל, הוא נתפס והוא חייב היה להסגיר אותנו, ובאו האוקראינים, הפולנים, והתחילו לקלל אותנו, ז'ידים מלוכלכים, ישר לגטו, והביאו אותנו לגטו. בגטו היינו שנה ו3 חודשים. המבוגרים יצאו לעבוד במילוי שקי פחם להנעת הרכבות. הרכבות לא הפסיקו לעבוד. כל היום אנחנו גרנו לא רחוק מתחנת הרכבת, וכל היום שמענו את הרעש של הרכבות, של הגלגלים. הילדים נשארו בתוך אולם ענק, בתוך הגטו. הקטנים מ-0 עד 7 נשארו בתוך האולם, והיתר הגדולים יותר יצאו לעבוד בגטו בניקוי עלים, ניקוי שירותים. אני הייתי בת 5.5, הצלחתי לצאת לעבוד יחד עם האחיות שלי, ותמורת זה בסוף היום קיבלנו עוד פרוסת לחם או מי מרק. זה היה התשלום שלנו, שיום שלם הסתובבנו וניקינו ואספנו עלים. ויום יום פחדנו כי היו יריות, הם היו הורגים, הם היו יורים, והילדים הקטנים ידעו שאף ילד לא בוכה, לא מסתכל דרך החלון, לא דרך הדלת, כי יהרגו אותו. אז הקטנים ישבו בשקט, בכו בשקט, ואם בכו אז עם היד על הפה, שלא ישמעו. יום אחד אמא יצאה החוצה, היא העיזה לצאת, וכולם ידעו שאסור לצאת מהבתים. ניגשה לשומר וביקשה אותו, אולי אתה יכול להשיג לי עוד פרוסת לחם? הילדות בוכות מאוד, הן רעבות. הגוי הזה, השומר, תפס את אמא שלי בצמא. אני לא יודעת איך אמא נראתה. לא זוכרת ואין לי אף תמונה ממנה, אבל אני זוכרת שהייתה לה צמא ארוכה, ותמיד היא הייתה עם סינר לבן, עם מלמלה מסביב, ואותו הדבר גם סבתא. והם גררו אותה עם הצמא לאורך כל הכביש, ואמא צרחה צריחות אימים, ולנו אסור היה להסתכל דרך החלון, או לראות מה עושים לאמא שלנו. אנחנו ישבנו וחיכינו עד ששחררו אותה, והיא הגיעה לתוך החדר, לתוך האולם הענק, ואנחנו שואלים, אמא, מה קרה? למה כל כך בכית? היא אומרת, שום דבר ילדים, הכל בסדר, אני עכשיו איתכם. הוא לא נתן לה פרוסת לחם ולא כלום. בגטו היה שומר, גוי, אוקראיני, בן של חבר של אבא שלי. יום אחד הוא הגיע הביתה לאביו, את השם של האמא אני לא יודעת, השם של האבא קראו לו פופל, והוא אמר לאבא, אבא, מחר מוציאים את כל הגטו להשמדה. האבא אמר, אני מבקש לבוא בלילה עם סוס ועגלה ולהציל את המשפחה הזאת. אין לי מושג למה הוא רצה להציל אותנו. כל אחד ידע שמי שמציל יהודים, סופו מר, הורגים אותו, הורסים את הבית. הוא בכל זאת רצה להסתכן. הוא הגיע בלילה עם סוס ועגלה, אמיס, 4 ילדים, זוג הורים, סבתא ושתי הנינות. והביא אותנו הביתה לאבא שלו, לפופל. כמו שהגענו לבית, אמא הכניסה אותנו לחדר צדדי, והיא אמרה, ילדים, אף אחד לא מסתכל דרך החלון, אף אחד לא מדבר, לא בוכה, אסור שידעו שאנחנו פה. אם מישהו ישמע שיש פה אנשים, יהרגו את כולנו. לא ניגשנו לחלון ולא בכינו ולא דיברנו, אבל פופל היה יוצא כמעט יום יום לקנות לחם, לקנות תפוחי אדמה, לקנות מצרכי מזון. אנחנו היינו הרבה אנשים שם. לי נראה שאולי אבא
נתן לו כסף, הפקיד אצלו, או הפקיד אצלו רכוש. אין לי מושג למה פופל רצה כל כך להסתכן, ורצה לשמור על יהודים. אנחנו שמרנו לא להסתכל דרך חלונות ולא כלום, אבל בני הכפר שמו לב שהוא קונה הרבה מצרכים. הם התחילו לעקוב אחריו, והגיעו למסקנה שהוא מסתיר יהודים. הם הגיעו לבית, כיתרו אותו מסביב, פרצו את הדלת, וציוו על כולם לשכב על הארץ, ופופל ואשתו שיעמדו. אני הקטנה בין כולם, אמא נשכבה עליי לגונן עליי. את פופל ואשתו הרגו הראשונים, אחר כך ירו עלינו. הרגו את אמא שלי, פצעו אותי קשה, את אחי, הרגו את גיסתי ושתי התינוקות, והציתו את הבית. והם עמדו בחוץ וצחקו והיו מאושרים, הרגנו עוד יהודים. ופופל היה זה ששילם את המחיר שהוא רצה להציל יהודים. הם עמדו בחוץ וצחקו והיו שמחים ומאושרים. אבא שמע שפתאום אין שום קול בחוץ, והוא ראה שחתיכות אש מתחילות ליפול עלינו. הוא צעק, ילדים, מי שחי, קומו ונברח. אף אחד לא זז מהמקום. כולנו היינו בהלם, מאבק השריפה, מהכדורים. אף אחד לא זז. אבא לא נפגע. הוא קם ונגע בכל ילד. מי שחי קם. אני כולי זב אדם, כל הסמלה שלי. אמא מתה. הוא אומר, אנחנו לא נשאיר את אמא לשרף פה. אנחנו ניקח את אמא ונברח כולנו ליער. כל ילד לקח יד, רגל, סינר, צמא. ככה סחבנו את אמא ליער לקבור אותה. אנחנו יצאנו מבית בוער עם הסמלה היחידה שהייתה עלינו. איך קוברים את אמא? אין לנו אמא. עשינו איזו שוחה קטנה, הנחנו את אמא, כיסינו אותה בעלים, ועל זה ענפים שהרוח לא תעיף את העלים, וברחנו עמוק לתוך היער. והמבוגרים אמרו, למחרת בטח אמא לא הייתה כבר. ביער יש חיות טורפות, יש דובים, יש תנים, יש נחשים, יש מלא חיות. ונשארנו לחיות ביער. ביער חיינו 3 שנים כחיות לכל דבר. 3 שנים עם אותה סמלה הייתי ביער, ואני פצועה, זב אדם, מוגלה, אין סמרטוט לשים על הפצע. אנחנו ברחנו עם ידיים ריקות. אני קודחת מחום, שוכבת על האדמה. היו ימים שכבר לא ניגשו אליי, והסמלה נדבקת לי לפצע, וזה כאבים איומים. אין מים ביער. אנחנו מכירים יער שיש אור, ספסלים, מים. שם זה ג'ונגל, זה לא יער. עמוק בתוך היער, חשוך, סבוך, לא רואים דבר, כלום. היינו חופרים עם היד באדמה, המים מאוד גבוהים ביער, והיו עולים מים חומים. אנחנו חיכינו כמה דקות, המים שקעו קצת, החום הזה, ואת המים האלה שתינו 3 שנים. את המים האלה שפכו לי על הפצע הפתוח, שהיה גם על הכתף וגם על הגב, וככה הצליחו לשחרר לי את הסמלה. ואני קודחת מחום, ואני רוצה לאכול, ואין אוכל. מה אוכלים ביער? בקיץ גדלות תוכמניות ופטריות קצת, לפעמים פטל, אבל זה הכל קטנצ'יק. ואני הלכתי לחפש תוכמניות, וכנראה שהייתי מאוד מאוד חלשה, ונשקפתי ליד עץ ונרדמתי. ישנתי טוב מאוד. וכשהתעוררתי ורציתי לחזור אל כולם, נפש חיה איננה. אנחנו היינו יושבים תמיד בתחילת היער, כי שם יש אור, שם אנחנו רואים את הגויים שמתקרבים ליער, הם היו באים לראות את הצאן.
וכשהם היו מגיעים, אנחנו היינו בורחים עמוק ליער, אבל לבד אסור היה לנו ללכת עמוק ליער, כי זה ג'ונגל והולכים לאיבוד. אני באה איפה שאנחנו כולנו היינו, נפש חיה איננה. מה אני עושה? ילדה בת 6.5, בודדה ביער, ואני יודעת שיש חיות שאוכלות ילדים, כך אמרו לנו, הדובים אוכלים ילדים, ובחושך החיות מייללות שאי אפשר לתאר את הדבר הזה, מי שלא שומע את זה. זה מפחיד, וכל דריכה שלהם על העלים, זה כאילו פה על ידי החיות נמצאות, והם באים כבר לאכול אותי. ופתאום אני שומעת שצועקים שרלה, שרלה, ואני לא עונה, ועוד פעם אני לא עונה. ולמה אני לא עונה? לפולנים היה פטנט. הם היו מגיעים לתחילת היער וצועקים שמות של יהודים. משה, חיים. המבוגרים אמרו, אולי זה איזה יהודי שמחפש. כולם ידעו שביער אפשר להסתתר. הגרמנים לא העזו להיכנס ליער. מי שהיה נכנס בתחילת היער זה הפולנים והאוקראינים. וכשמישהו יצא, אפילו שהוא לא משה ולא חיים, אם היה להם נשק הם מיד הרגו אותו, ואם לא, אז עם גרזן, עם מקל, עם קלשון, הודיעו לנו, אם אתם שומעים שקוראים שמות יהודיים, אתם לא עונים. ואני שומעת שקוראים שרלה, שרלה, אני אומרת, הם כבר יודעים שאני הלכתי לאיבוד, עכשיו הם באים להרוג אותי, ואני לא עניתי. אבל אחרי כמה פעמים אמרתי, אני אנסה לסובב את הראש מאחורי העץ, אולי זה מישהו מהמכירים שלי. וכך עשיתי וראיתי שזה מישהו מהקבוצה שאני מכירה. יצאתי אליהם והתחברתי לכל הקבוצה בחזרה. יומיים הייתי מחובקת לעץ ופוחדת ורועדת שמא יבוא מישהו ויאכל אותי. איך ישנים ביער? בכפור, במינוס 25 מעלות, אנחנו עם סמלה אחת, והיו פרטיזנים שהיו מגיעים אלינו, לפעמים מביאים בגדים מחיילים שנהרגו, לפעמים אנשים מתו בינינו. אנחנו לא חשבנו על מגעיל, מלוכלך, הורדנו את הבגדים מהאיש שמת לידינו ושמנו עלינו, ואם לבשתי 3 חולצות ו4 חולצות, האם זה חימם אותי בתוך יער פתוח מינוס 25 מעלות? 3 שנים כאלה היו לנו. מה אוכלים ביער? אין אוכל. הגברים היו יוצאים בלילות, פורצים בתים. חלק הצליחו למצוא משהו, אז הביאו. חלק חזרו בלי כלום, וחלק לא חזרו. כי אם הם פרצו בית, שהיה שם נשק או גרזן או מה, הרגו את היהודי, אז הוא לא חזר. מה שהם היו מוצאים, לא יכולנו ביום, אם הם מצאו כמה תפוחי אדמה, כרוב, סלק, לא יכולנו לבשל, כי היו רואים את העשן. אז היינו עושים מדורה בלילה, וככה גם קצת מתחממים, וככה מבשלים את הירק הזה, ומתחלקים בין כולם. אנחנו לא היינו שם רק המשפחה שלנו, היינו עשרות וגם מאות אנשים. אז תמיד חילקנו בין האנשים בינינו, שקרובים אלינו. היו לידות ביער, לא נתנו לאמא להיות יחד איתנו. וכולם ידעו, אם האמא נפרדת מאיתנו, היא לא שורדת, לא היא ולא התינוק. מי יביא לה משהו? מי ידאג לה לטיפה מים או משהו לאכול? אבל לא נתנו לה להיות, כי אם התינוק בוכה והאוקראינים עומדים בתחילת היער, הורגים את כולנו. לא היו חיים פשוטים. האח שלי היה בן 16, הוא החליט שהוא כבר יודע איך ללכת בתוך הג'ונגל הזה. הוא הלך לבד, איבד את הדרך, ולא ידענו ממנו כלום, עד שהוא הגיע לארץ וחיפש אותנו בסוכנות. היינו בטוחים שהוא נהרג או מי יודע מה. באו הפרטיזנים ואמרו לנו, המלחמה נגמרה, תצאו מהיער.
אנשים פחדו להאמין, אנחנו חשבנו שאולי זה עוד איזה תחבולה של הפולנים, אנחנו נצא קבוצה ענקית מהיער, יהרגו את כולם. עוד פעם הגיעו, המלחמה נגמרה, תצאו מהיער. יצאנו מהיער, אבא הושיב אותנו, 3 הבנות, כי האח הלך לנו לאיבוד, על המדרכה, ואומר, בנות, אני הולך לאסוף חברים, ואנחנו רוצים להיכנס לכפר ולהרוג את האוקראינים כמה שרק נוכל. אני רוצה לנקום את מות אמא, את מות המשפחות שלנו, דודים, סבא, סבתא, משני הצדדים, בני דודים, אחיינים. הוא אסף 15 איש, הם נכנסו לכפר, והם נכנסו לכפר של גנבים ופושעים. הם תפסו אותם, האוקראינים, ורצחו את כולם בעינויים איומים. באו אלינו, ראו 3 ילדות יושבות על הכביש, על המדרכה, בודדות בעולם, אין לנו למי לפנות. אבא אמר, תוך חצי שעה אני חוזר. באו אלינו ואמרו, בואו תזהו את אבא, אבא נהרג. אנחנו פחדנו ללכת. אבא אמר, אני הולך לחצי שעה וחוזר. אמרתי, אנחנו נלך, יהרגו גם אותנו. לא רצינו ללכת. אז הם אמרו, אבא נהרג, בואו תראו, תזהו מי זה אבא שלכם. אנחנו הלכנו, ומה שאנחנו ראינו שם, התמונה הזאת מלווה אותנו כל החיים. בכל מסיבה, בכל עצב, בכל רגע, התמונה הזאת מול העיניים שלנו. זה אי אפשר לתאר מה הם עשו. חזרנו לרחוב, אין למי לפנות ביער, יכולנו להסתתר מאחורי עץ, ואולי לא רואים אותנו. פה אנחנו גלויות, כל הגלה שעוברת מקללת אותנו, ז'ידים מלוכלכים, יורקים עלינו. היו כאלה שזרקו לנו פרוסת לחם, אבל אפילו להתפנות אנחנו לא יכולים ללכת, הכל בתים, בתים פרטיים, עם אדמה, אין לנו לאן לפנות. מישהו הביא אותנו לבית יתומים, שפתחו את הדלת ואנחנו נכנסנו, אמרנו אנחנו לא נשארים פה, אנחנו רוצים לשבת ברחוב. הילדים ישבו בצרכים שלהם, בקיה, עם הראשים למטה, לא יכולנו להיות שם, יצאנו וישבנו עוד ברחוב, עד שהגיע מישהו, אנחנו לא יודעים מי, והביא אותנו לקרקוב. בקרקוב הייתה אישה ששמה לנה קיכלר. לנה קיכלר הייתה ניצולת שואה. היא החליטה להקים בית ולהציל ילדים יתומים. היא אספה 100 ילדים. אני אחת מה100. לנה קיכלר כתבה ספר 100 ילדים שלי. והביאו אותנו לזקופנה, לעיירת נופש. שם היה בית גדול. שם קיבלתי מיטה נקייה. שם סוף סוף יכולתי להחליף את הסמלה, ש3 שנים לא הורדתי אותה ממני. ואני ילדה שגדלה. כל פעם חתכו לי בבד, שאני אוכל להזיז את הידיים, חתכו לי פה, חתכו לי בצוואר, שאני אוכל לנשום, וסוף סוף יכולתי להוריד את הסמלה הזאת, ולהחליף לנקייה, וקיבלתי מיטה נקייה. לימדו אותנו לצחצח שיניים, להתרחץ, להחליף בגדים, מיטה נקייה. שם התחיל הבית שלנו. בבית לנה קיכלר היו מדרגות. לנו בבית לא היו מדרגות, ביער אין מדרגות. זה מאוד מצא חן בעיניי, והתחלתי לרוץ למעלה, למטה, למעלה, למטה. פתאום נפלתי ופתחתי את הראש. לקחו אותי למרפאה, והרופא אומר, שרלה, אני צריך לתפור, אבל אין לי חומר הרדמה. אני יצאתי מהיער ב9:30, ולא ידעתי מה ההבדל בין בן לבת. אני יודעת מה זה חומר הרדמה. אמרתי לרופא, דוקטור,
אני הייתי פצועה מאוד קשה, ומאוד בכיתי כל הזמן, אבל תמיד עם היד על הפה, כדי שלא ישמעו קול. אם זה מאוד יכאב לי, אני גם אבכה עם היד על הפה, אבל אני אתנהג יפה. הוא תפר לי את המצח, לא הוצאתי הגה מהפה, בכיתי, אבל עם היד על הפה, והוא אומר, אם תתנהגי יפה, פה למעלה על הארון יש שוקולד, אני אתן לך כמה קוביות. התנהגתי יפה, הוא חבש לי את הראש, עלה למעלה, הוריד לי כמה קוביות שוקולד, ועם הקוביות האלה הלכתי חצי יום, פחדתי, לא רציתי לאכול את זה כי היה לי חבל, אבל היו לנו בנים גדולים, אנחנו היינו קטנים, שהם היו חוטפים לנו לחמניה שנשארה לנו ביד, או מה? הם רצו לאכול. פחדתי שיאכלו לי את השוקולד, אז אכלתי אותו, והייתי הילדה המאושרת בעולם שקיבלתי שוקולד. שלחו אותי לאיטליה. הייתה שם מדריכה שהתאהבה בי ורצתה לאמץ אותי כילדה. היא עבדה בסוכנות בעליית ילדים לארץ. היא שלחה אותי לגבעת חיים. קודם היינו כמובן במעברה, בבית יתומים בכפר סבא, בית אונים, ושלחו אותי לקיבוץ. בלי שפה, בלי כלום, השפה היחידה שידעתי זה יידיש. בלי נפש מוכרת בעולם, ואני בבית לנה קיכלר, שלחו אותי לבד ילדה, בת 10, 11, לארץ זרה, בלי שפה, בלי כלום. שם היו ילדים מרומניה, מהולנד, והיינו קבוצה אחת. שם הגיעו שתי אחיות שלי כעבור כמה חודשים לבקר. הם דרך הסוכנות שמעו שאני נמצאת בגבעת חיים, והמדריך בא אליי ואומר לי, שרה, שתי אחיות שלך מחפשות אותך. אמרתי, אין לי אחיות, אני לבד. הוא אומר, איך אין לך אחיות? לאמא שלך קראו מרים? כן. לאבא שלך קראו בנימין? כן. יש לך אחות רחל? כן. יש לך אחות שושנה? כן. אז הם אחיות שלך. אז אני אומרת לו בשקט, אבל אמרו לי שאסור לדבר, שאני לא אדבר. אני לא ידעתי שאני נמצאת בארץ ישראל, זאת כבר המדינה שלי, ואני יכולה לדבר מה שאני רוצה. ואז באמת התאחדתי איתם, התנשקנו, היה מאוד מרגש. עבדנו חצי יום בכל מיני עבודות, בקטיף תפוזים, זה בבוקר השכם, וזה בחורף שהגשם יורד, וכל תפוז שמורידים, הטל נופל עליך, ואני רטובה. למרות שהילדים בקיבוץ בגיל 12 לא עבדו, הם למדו יום שלם. אנחנו עבדנו חצי יום ולמדנו חצי יום. וכעבור שנה החליטו שאנחנו כבר לא ילדים, אנחנו נוער. אז שלחו אותנו לקיבוץ גבעת השלושה, ושם היה הבית שלנו. בגיל 16, כולם היו כבר בני 18 ואני בת 16, צריך להתגייס, מה עושים? אין שום מסגרת לאן להביא אותי, אני לא יודעת עברית, אני לא למדתי כלום, אלא איפה ישימו אותי? אז הסכימו בצבא שאני אהיה יחד עם הקבוצה, 2 הייתי בצבא, בעלי היה בקבוצה שלנו גם, הוא גם היה ניצול שואה. אני גמרתי צבא, חזרתי לקיבוץ, הוא גמר צבא, התחתנו, הביאו אותנו על חמור לנשואים, ואני כמובן קיבוצניקית חיפה, אמנם הייתה לי סמלה לבנה לא ארוכה, אבל הלכתי חיפה, זה הכי נוח, לרקוד יחיפים. אחי ראה את זה, אומר, תגידי, את השתגעת? היא חיפה, קלה היא חיפה, רוקדת? מהר תנה לי נעליים. אמרתי, לא הבאתי נעליים. אני הגעתי מגבעת חיים, הוא הגיע מרמת הכובש, והוא שם עין עליי, וכמובן שכל פעם היה בא והוא תופס לי משהו,
או תופס לי את המחברת, היה מציק לי. היה יושב על החלון ומחכה שאני אעבור והיה מעיר הערות. ויום אחד הלכנו לסרט כולנו יחד בפתח תקווה, גבעת השלושה הייתה בתוך פתח תקווה, וחילקו לנו מטפחות כאלה לצוואר, והוא בא וחטף לי את המטפחת. כמובן שהתחלתי לריב איתו והכל, והתחילה אהבה. תמיד הוא ישב על החלון וחיכה לראות מתי אני עוברת, מצפצף, מראה לי שהוא אוהב אותי. הוא אמר שהוא רוצה ללכת לרוסיה ברגל מארץ ישראל, להיות שם ולעזור להם. בטיולים הוא היה שם משקפת, שבריה, מה לא, כדי לעשות רושם שהוא גיבור, לעשות רושם עליי. הוא לא עשה כל כך רושם, הוא היה קטן כזה, מסכן, עם מלא פצעים על הפנים, אבל התאהבתי בו בגלל האופי שלו. הוא היה אדם מדהים, מדהים, ולא אכפת היה לי שאמרו לי שהוא מכוער והכל. בשבילי הוא היה הכי יפה והכי טוב. ובאמת התחתנו, והיו לנו חיים מאושרים, 65 שנה באושר, יד ביד. הוא עזר והוא היה שותף בכל דבר, בכל דבר. ועד הרגע האחרון, יד ביד. עוד כשהוא שוכב בבית חולים כמה שעות לפני שהוא נפטר, הוא שם את היד שלו על שלי. אני החזקתי את היד שלי על המיטה, אז הוא שם את היד שלו על שלי. דיברנו איתו, הוא כבר לא ענה, ופתאום, וכולנו היינו לידו, ליד המיטה. והנכדות הגיעו, הבנות הגיעו מחול, כי ידענו שזה כבר סופני. אני הייתי בדיוק במסע עם תלמידים מברטוביה, והבת שלי מטלפנת ואומרת לי, אמא, אבא במצב קשה מאוד, תחזרי. ואני אומרת, אני באמצע המסע, איך אני אחזור? תני לי לדבר עם אבא. ואני מדברת איתו ואני שואלת אותו, אברשה, אתה חושב שאני צריכה לחזור מהמסע? הוא אומר, לא, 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 בשום אופן לא. תגמרי את המסע ותחזרי. הבת לקחה את הטלפון, עברה למקום אחר ואומרת, תחזרי. הוא במצב קשה. חזרתי מפולין, הייתי כמה שעות בבית, הוא ביקש לקחת אותו לבית חולים, וזה היה הסוף. הוא חיכה לי עד הרגע האחרון. וכשנכנסתי עם המזוודה בבוקר השכם, ובאתי אליו, הוא צועק, יפה שלי, חזרת. אחרי כמה שעות הוא ביקש לבית חולים ונפטר. הוא חיכה לי עד שאני אבוא. הבכורה קוראים לה אורית, השנייה קוראים לה אביטל, והם נולדו בקיבוץ. אז כמובן שאני לא הייתי צריכה לבשל ולא כלום. השלישית זאת מירי, שהיא כבר נולדה בבאר שבע. הביאו ילדים, לאורית יש 2 בנות ויש לה 3 נכדות, אז הן 3 נינות שלי. הנינה הגדולה שלי בת 15, אז אתם מבינים שאני לא צעירה. אם אתם לא רואים על הפנים, אני מבוגרת. ולטלי, לאביטל, יש 2 ילדים, בן ובת, ולמירי 2 ילדים, בן ובת. אנחנו משפחה מאושרת, מאוד מאוד קרובה, מאוד אוהבים אחד את השני. באמת משפחה טובה, עם המון אהבה, לא רבים, הכל טוב. אני 60 שנה לא יכולתי לדבר, להגיד את המילה אמא, אבא. אני מיד התחלתי לבכות. אני יודעת לשיר ולא שרתי. אני התביישתי. הכל היה לי עצוב ורע. עד שהגעתי למועדון עמך, שבמקרה נודע לי עליו דרך ארצות הברית. ואני גרה ביבנה, והעמך שלי זה ברחובות, ולא ידעתי על המועדון הזה. הבת שלי בארצות הברית מצאה את המועדון הזה והיא טלפנה לנו, תלכו למועדון, זה לניצולי שואה. הלכנו למועדון וכולם נראו לנו זקנים,
עם הליכונים, אמרנו, זה לא בשבילנו. אנחנו לא כאלה. היא אומרת, לא, אתם הולכים עוד פעם, תדברו עם המנהלת. דיברנו עם המנהלת, ומה מתברר? כולם באותו גיל עוד יותר צעירים מאיתנו. אז נשארנו במועדון, וזה הבית שלי, ושם קיבלתי טיפול נפשי 3 שנים. מאוד רציתי להיות כמו כולם, לחייך, להיות שמחה. משם קיבלתי את האומץ ורציתי להיות גיבורה, ומאז אני מלווה קבוצות לפולין כאשת עדות, ואני מאושרת לנסוע לשם ומאושרת לחזור משם, וכל אחד שואל אותי, שרה, איך היה? ואני אומרת, אני מאושרת. וכולם מסתכלים עליי, תגידי, את נורמלית? את חוזרת ממחנות השמדה, איפה ששרפו אנשים, ואת מאושרת? כן. אני מאושרת איך יצאתי מהיער, מלוכלכת, פגועת נפש, ואיך אני היום חוזרת, עם צבא, עם דרגות, עם תלמידים, עם טייסים, עם מדים, עם דגל ישראל. אנחנו שרים שם את התקווה שהיא מגיעה עד השמיים. זה לא סיפור, זה אמת. זה האושר שלי, זה הניצחון שלי. שם על האדמה ההיא רצו למחוק אותנו מהעולם, ולא הצליחו. והיום אנחנו באים עם נוער, עם הפרחים של ארץ ישראל, חכמים, מוצלחים. יש לנו מדינה, יש לנו צבא, אחד הטובים בעולם. זה הניצחון הענק שלי. אני היום אישה מאושרת. אני הולכת למועדון, אני יום יום רואה רק את הטוב. קודם כל אני רוצה למסור להם מלא אהבה, מלא, שימשיכו לבנות את הארץ, שיהיו חברים אחד עם השני. זה הדבר הכי חשוב, ולהיות מאוחדים. אין דבר יותר טוב מאשר להיות מאוחדים, ושתהיה לנו ארץ נהדרת, בלי מלחמות. אני מקווה ומתפללת שיהיה מה שאני ביקשתי. מאוד. ותבואו לבקר אותנו שם, לראות אותנו, לשים פרח. Schluf ein mein Kreuz, schluf mein Kind, schluf mir ein mit Masel ungesinnt, Chuli men sollst dich, Chaloimes nur von Glück, sing die Ma, mehr Kind bei der Wieg.